חוליאן. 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 כולם אומרים על אורי שהוא גיבור. חוליאן. או לפחות היה כזה בצבא. חוליאן. כמו בכל יום רגיל בחופש הגדול, גם היום הזה התחיל בביקור אצל אורי בפינת החי. בדיוק בזמן לזמר הפלוגות. אורי האמין שאנחנו צריכים להגיע מוכנים לצבא, והוא היה עושה לנו אימונים אחרי שעות הלימודים. עכשיו לדבר האמיתי. אורי אהב מאוד לספר לנו סיפורים. פעם הוא סיפר לנו שמתחת לארגז החול שבפינת החי יש עצמות של חזירים, ומתחת לעצמות קבור מחבוא נשק ישן. הכל התחיל אחרי ששחררנו את חוליאן, האיגואנה של אורי. האמת, לא חשבנו שהוא ייקח את זה כל כך ברצינות. הפעם הם עברו כל גבול, אני כבר לא יכול יותר, ישראל המדריך לקח את זה מאוד קשה. הוא ביטל לנו את כל הפעילויות לחופש, והכריח אותנו לצאת עם אורי לחפש את חוליאן. פה שחררתם אותו? אוקיי, עכשיו אנחנו בהליכה מבצעית. תום מסודר, רווחים שווים ושקט מוחלט. יובל, אתה אחרון, אתה סוגר את הכוח. שימו לב שאתם דורכים רק איפה שאני דורך. רק איפה שאני דורך. אחרת אתם יכולים ליפול, להיפצע, ואז אדם יזרום לכם שעות ואי אפשר יהיה לעצור אותו. כל מובן? כן. כן. מה קרה לו? לא יודע. סיפרתי לכם כבר את הסיפור על החתול הג'ינג'י ובריכות שלמה?
לילה אחד היינו צריכים לצאת למבצע מאוד מאוד מסוכן, בכפר עוין. שיתוף עם הרבה כוחות. היינו צריכים להתגנב לבית של מבוקש, לחטוף אותו, ואז לחזור משם כמה שיותר מהר. לפני שהשמש עולה, כל הכפר מתעורר, ואז הלך עלינו. אבל מה, באותו לילה היה ערפל כל כך כבד, שלא יכולתי לראות ממטר. אז אחרי איזה כמה שעות שאנחנו מתברברים שם, פתאום הבנתי שאיבדתי את הדרך לגמרי. אין לי מושג איפה אני. אז תוך כדי שאנחנו מחפשים, פתאום אני קולט שמשהו הולך לידי. חתול, ג'ינג'י, ענק, הולך לידי כל הזמן. ככה מדלג בין הסלעים. אז התחלתי ללכת אחריו. ככה אני הולך אחרי החתול, כל הצוות אחריי. ואחרי כמה זמן שאנחנו הולכים, פתאום אני רואה שהחתול הולך על מין חומה נמוכה כזאת. נעצר, מתיישב, ומסתכל ככה לצד השני של החומה. ופתאום, מול העיניים שלנו, הערפל מתפזר, ואנחנו רואים בריכת מים עתיקה, בגודל של מגרש כדורגל. מדהימה. השמש בדיוק זרחה והמים נצבעו בצבע צהוב כזה שצינבר לנו את העיניים. אז הבנתי שהחתול לא לקח אותנו ליעד, אבל הוא לקח אותנו למקום ששמעתי עליו כל כך הרבה סיפורים. הוא לקח אותנו לבריכות שלמה המפורסמות. אני מסתכל, החתול עוד עמד שם. ואז הוא קרץ לי. כן, בטח. נשבע לכם שהוא קרץ לי. הוא קרץ לי ואז הוא נעלם. הסתכלתי והוא כבר לא היה שם. נעלם. אני לא יודע מה קרה שם בדיוק עם המסוקים, ואם בכלל הסיפור היה נכון. אבל מה שאני כן יודע, זה שאם יש לי שאיפות להיות גיבור, כדאי שאני אקח בחשבון שאני עלול לגמור כמו אורי.